הערב נפתחה בספרייה תערוכת ציורים של הצייר והמוזיקאי רנן ספירו, יליד קיבוץ סבסה שבגליל. הציורים של רנן מתארים תמונות מהרחוב, ממש הקפאת רגע, שאותו הוא צייר. רנן מצייר דמויות שהוא פוגש ברחוב, מקפיא אותם לדקה, שומר בזיכרון ומצייר בסטודיו. חדי העין יבחינו בדוכנים של שוק הכרמל, וזה ברור עם הצבע העז וההבדלים שבין הירקות והפירות. על קיר אחד סדרה של תמונות של עצי זית מצולקים, מאוד יפה, עם ירוק ועם חום ואפילו סלע כזה באמצע. רנן רושם ברחוב את הבתים שהוא רואה, אחר כך הוא בא לסטודיו ומעלה אותם על בד צבוע, יותר נכון לומר על בד בצבע. אשתו פנתה אליי, זה היה בעצם תחילת הדרך, והיא עוד הייתה את החוצפה לאחר חצי שעה, אבל לא הייתי שרה. מה שאומרים על זה? לא משנה. בקיצור, אני שמחה לראות אתכם, אני בטוחה שאתם מכירים את העבודות של רענן, זה תמיד פתיחת תערוכה, זה תמיד אנשים מאוד קרובים, שמאוד אוהבים את האומן, שרוצים לתת לו כבוד, ורוצים פשוט לברך אותו על העשייה שלו. לראות את זה בחלל אחר, שזה מחוץ לבית, זה נותן לו קצת ממד אחר. אתם פשוט מגלים פה רענן שאולי לא הכרתם, ואתם רואים פה אומן ממש ברמה מאוד גבוהה. מה שמאפיין את הרענן מבחינה אומנותית, אבל יהיה לנו פה מומחה מבצלאל, ואומן בעצמו, אבל אני, הדבר שהכי בולט לי בעבודה זה השליטה שלו בצבע, בחומר. הוא מצליח לעבוד בשכבות מאוד מאוד עבות, אבל בדיוק, זאת אומרת, זה לא כמו אימפרסיוניסטים שנותן איזו תחושה, איזה, יש פה שכבות של צבע שמגיעות לרמת ריאליזם, דיוק של ציור מאוד מאוד מיוחדת. אני, גם אתם רואים את הרחובות, הכל, יש פה דיוק, אבל יחד עם זה יש איזו תשוקה לצבע, לחומר, והבן אדם, כמו שאתם רואים אותו, ענב, צנוע, כנראה מסתיר בתוכו איזה אש, ומי שמכיר אותו יותר עמוק כנראה יודע מה האש הזו, אז זהו, אתם תתבוננו ביצירות. ואתם, כל יצירה בעצם משקפת את האומן, ואתם תוכלו פשוט לתקשר, פשוט יותר, אולי כשאתם רואים את זה אפשר לתקשר יותר. אז כל הכבוד, עבודה נהדרת, תמשיך. אני רוצה, אתה רוצה לדבר או כן, אולי אני אגיד אולי כמה דברים על הסדרות שאני מציף פה. קודם כל, דבר ראשון, טיפה תודה, אז קודם כל, תודה לכם שבאתם, תודה רבה.
תודה ליעל ולמתנ"ס שנתנו לנו את הבמה הזאת להציג. תודה מיוחדת לחבר ואומן ומורה מוש קשי, שמי שלא מכיר הוא... חוץ מפרס ישראל הוא קיבל היושב כל פרס למלגה שאפשר לקבל בארץ בצרפת, והוא התנודב לבוא ולהגיד לו כמה מילים. נתן לי התנודב, שילוב. ותודה אחרונה לאשתי היקרה, שכן היא יזמה ונפל לתערוכה הזאת. נקרא כדי לפנות מקום בחדר פריסה. כמה מילים על הסדרות שמוצגות פה. הסדרה המוקדמת ביותר זה הסדרה של הספסלים, ששם התחלתי כאילו לחפש את הכיוון של מבחינת גם נושאים וגם טכניקה, ולשלב בין האומנות לבין איזושהי גם הבאה אמירה מסוימת על האנשים ועל המקום שבו אנחנו גרים. וזה אנשים שפשוט היו על ספסל יושבים מתחת לחלון בדירה שגרתי בפלורנטין, והייתי עושה רישום מהיר ואחר כך מעביר את זה לבת, וזה באמת סגנון יותר נאיבי, שצבעים לא ממש נכונים והפרופורציה לא נכונה, אבל זה מה שראיתי בראש למזכי ימים. הסדרה אחריה זה הסדרה של השוק הכרמל, השוק הפשפשים, השש-בש, שזו סדרה שעשיתי בתערוכה שאח שלי ארגן לי בקליפורניה על נושא של תל אביב יפו, והצגנו אותה בגלריה מסעדה של צייר פלסטיני בשם איברהים נששיבי. כן, זה מאוד מיוחד. דרך אגב, מהרגע שנפגשנו מיד עשינו שלום, אז ידיעת שרת המשפטים. הסדרה השלישית, הסדרה של רחובות פלורנטין, שיש כאן שניים מהם, ואחרים זה באגף מאחורה, שזה, אני גרתי בפלורנטין בערך 9 שנים, ומאוד אהבתי את השכונה הזאת, למרות כל הצפיפות והרעש והכלוך. כמו שאתם רואים, הרחובות מאוד זיהורים בעיניי, וזה גם העבודות שעבדתי עליהן מבחינת זמן. הרבה, כי גם לפני כל עבודה עשיתי רישום מאוד מדויק, כמו מה שתלוי שם, הרישומים ששם. והסדרה השלישי, האחרונה פה, זה הסדרה שבה חזרתי לנוף ילדותי, בערי הגליל, שזה העצים והעצי זית והחוצים, שאני רואה אותם כל אחד בתור אישיות בפני עצמה, בפני עצמו. והם מסמלים בשבילי את הקשר האמיתי לאדמה, שאם זה העצים שהם מאות בשנים נטועים שם, ואם זה הקוצים שכל שנה הם גדלים, מתייבשים, מפזרים את הזרעים, ושנה אחר כך צומחים מחדש. וזהו, אנחנו, עם כל המלחמות שלנו על האדמה, אנחנו אחרי הכל בני חלוף. הם אדוני הארץ האמיתיים בשבילי. זהו, זה על קצה המזלג. אני עכשיו אפנה את הבמה לידידי, מוש. אני חושב שאולי ככה ננצל את המעמד האינטימי הזה ולא נעמוד כאן, אולי נתכנס בחלל האושם ותלכו לשבת, ואני רוצה לדבר קצת ולהתייחס לכמה עבודות, ומשם תוכלו ככה... זה בטח גם לא הולך לקחת הרבה מאוד זמן. אבל כשנכנסתי גם לחלל הזה וגם לחלל שם, משהו בתוך המרחב הזה, בשונה מאשר בכניסה, שיש בה איזשהו רעש, רעש ויזואלי, הספרים, הדסק הזה והכל, כאן מרגיש לי הרבה יותר מהודף מהבחינה הזאת של תערוכה, וגם אני יכול באמת יותר להתייחס לעשייה שלך. עכשיו, אני מכיר את רענן לדעתי 15 שנה. נראה לי... 11 שנה? זה מתי שהתחלתי לעבוד. אז יכול להיות מאז שהתחלת לעבוד, וכנראה שמשהו
בזמן הזה ככה התפיח את עצמו, ולא דאגנו ככה להחזיר את זה למתכונת של 11 שנה. ועקבתי על כמה, בכמה שלבים אחרי העבודה של רענן. ואחד הדברים שאני לא יכול לנתק כשאני רואה את העבודות של רענן, זה כל המכלול של ההוויה שלך כיוצר. כי אתה לא רק צייר, אתה גם כותב, אתה גם מלחין, אתה גם מוזיקאי, אתה גם מנגן, אתה גם שר, אתה גם עושה דברים נוספים. אותה האש הזאת שיעל דיברה עליה, היא אולי, אני יכול לקחת מושג מפלובר, ראיתי עכשיו ספר שלו, הוא אומר, אש המודברת בכפפות של היגיון. אש המודברת בכפפות של היגיון, ואני יכול לומר שיש משהו בתוך העבודות האלו, שיש בהם איזה סוג של סדר, יש בהם איזה משהו ככה בתוך הקמפס הזה מקצה לקצה, הכל עשוי לאלה ולאלה. ובכל זאת שאני עובר וחווה כל עבודה ומתבונן גם בכל עבודה, גם מתבונן בה באיזשהו אופן, מתחיל להיות משהו שאולי אני יכול לחבר אותו לפעם הראשונה שראיתי העבודות של לוסיאן פרויד. אתה אחר כך הזכרת בביוגרפיה שלך שלוסיאן פרויד זה אומן בריטי, הנכד של זיגמונד פרויד, שאתה ראית וזו הייתה נקודה מאוד מאוד חשובה. עכשיו, אני רוצה להתעכב על הנקודה הזו יותר מאשר הנקודות של אומנים אחרים. כי איך לוסיאן פרויד מצייר? שלוסיאן פרויד מצייר, שרואים את העבודות, מתקרבים, רואים שבעצם הוא מושך משיכות מכחול גסות מאוד, עבות מאוד. ויש איזו תחושה, בלי שום קשר כרגע למה שמצויר, רק לפיזיות של העבודה, כמו איזו מפה רוטטת כזאת. מפה שבעצם מישהו בא וחווה את הציור, אבל לא את הציור, כמו שבדרך כלל רואים ציור שהוא מלוטש ויש ככה את האור של הציור, את הוורניש, אלא מישהו בא והסיר את האפידרמיס של הציור ומגלה את הבשר של הציור. זה כאילו לבוא ולהכניס אצבע לתוך הבשר של הציור. עכשיו, שתנסו לבוא ולחשוב על לוסיאן פרויד, שהיה הנכד של זיגמונד פרויד. זיגמונד פרויד בעצם נכנס לעניין של התת מודע, לעניין של התודעה וכן הלאה. תנסו לחשוב איך המקומות האלו מקיימים איזושהי זיקה מסוימת. אם זיגמונד פרויד חשב על המקום הזה שאני אבוא ויכול לבוא ולחדור לבן אדם, לתת מודע שלו, באיזשהו אופן לקלף את האור ולהיכנס לתת מודע שלו, יכול להיות שכאן קורה אותו דבר. ואני שואל את עצמי, כשאני רואה את כל העבודות שלך, אתה בעצם משתמש כמעט באותה טכניקה בכל העבודות. ואחד הדברים שעולים לי בעניין הזה, שיותר מאשר זיגמונד פרויד באמת בא ולוקח את המקום הזה של לבוא ולחשוף את הבשר שלה, של הציור, אצלך לדעתי נחשפת ווקאלית של הציור. כי יש משהו במעבר הזה, שאם אני יכול לדבר על העבודה של רענן, אני יכול לומר שיש משהו שהוא כמו, כל עבודה היא כמו איזה סוג של תיבת תהודה. תיבת תהודה שמכילה הרבה מאוד צלילים, הרבה מאוד צבעים, הרבה מאוד דחיסות, הרבה מאוד רעש. זה רעש דחוס, צפוף מאוד, זה לא על המשיכות מכחול, איזה ג'סטות מאוד מאוד גדולות או נדיבות כאלו ועם הרבה אוויר. הכל מאוד מאוד דחוס, גם מאוד מאוד מכונס, כמעט כאילו הציור יוצר את עצמו. עכשיו, זה מעלה לי על הדעת את העניין הזה שבעצם אתה בא גם מהעולם הווקלי, אתה בא מהמקום של המוזיקה. כי כשאני חווה למשל את העבודות האלו מסודרות, וגם את העבודות שם כמובן של הזיתים וכן הלאה, אני חווה אותם באמת כאיזה סוג של מימד כזה שאתה, אם אני בא ומסתכל על הדבר ואני אומר, האם אני יכול לבוא ולתרגם, לעשות איזה מטמורפוזה, המטמורפוזה היא הולכת אולי לכיוון של פרטיטורה.
פרטיטורה זה שאוב מעולם המוזיקה, שבעצם אני יכול, אם אני לוקח למשל את כל הסדרה הזאת, וזה כאילו וריאציה על נושא, כמו שאולי אנחנו מכירים בתוך העולם הקלאסי. ואני אגיד לכם משהו שעוד יותר מחדד את הדבר הזה. רענן לא מצייר את המקומות שאולי היינו מצפים לראות בציור. את אותם בדרך כלל ציורי נוף או ציורים שיש בהם איזה הוד והדר. אלא הוא הולך למקומות שהם אולי השוליים. איזה מין פעתי הדברים. אם אנחנו הולכים למקומות של רחובות של פלורנטין, אם אנחנו הולכים למקומות של השדות, אל האזורים העזובים, אלה מקומות שהם כאילו בתוך ההיררכיה באיזה דרגה אחרת. עכשיו, יש משהו בתוך הציור בעיניי שמתחיל בתוכו יוצר את העמדה. ואני אסביר משהו. תנסו להסתכל כאן על העבודות ולראות איך משיכות המכחול, למשל, אפילו בכביש. שימו לב שיש איזו תחושה שהכביש ממריא. כלומר, יש איזו תחושה של הרחובות האלו לא הולכים באיזה מישור שאנחנו רואים אותם. יש איזה משהו שבעצם כל העבודה הזאת, כל המימד הזה, מקבל איזושהי ויברציה פנימית, מקבל איזושהי תנועה פנימית. ומעלה על הדעת את השיר של, כמובן, דוד אבידן, הרחובות ממריאים לאט. אני רוצה לקרוא לכם את השיר, ובמיוחד להקדיש לך את הפרק האחרון של השיר הזה. זה אחד השירים הראשונים של דוד אבידן. תסתכלו על הציורים ותנסו לחשוב על הדבר הזה. הוא כתב את השיר הזה בשנות ה-50 על תל אביב, על פלורנטין. הרחובות ממריאים לאט. הרחוב היפה היפה יעצר לפסוף בדרכו. השלווה אטומה וקשה תחתך כמו חלל לאורכו, והבוקר הלך התפחם מברק יחידי מברקו. אנשים, ואתם יכולים באמת לנסות לדמיין את מה שקורה כאן, התנשמו בכבדות כמו בטון דהרה עתיקה. חגורת הבטון של העיר הדוקה. הקירות הכבדים מבינים משהו ונופלים בשתיקה. תנסו לחשוב על המשקל, לא רק החומרי, גם המשקל המנטלי שכל קיר וקיר וכל מבנה כאן, כל אותה תיבות תעודה פנימיות שעוצרות. על העיר הגוססת בחוץ צונח אור שמש מוחלט. ביום שכזה מן הסתם בבתים שום תינוק לא נולד, אף לא מת שום אדם, ואכן הרחובות ממריאים לאט. בכלל המושג הזה של רחוב ממריא, מה זה רחוב ממריא? מי שמכיר את ימי שמש בצהריים בחמסין ואת התחושה הזאת שיש את העד הזה שעולה מהאספלט וחש את התחושה הזאת שכמעט אנחנו מתמוססים, אנחנו כמעט ממריאים. הרחובות ממריאים אל האור הלבן כמו שטיח קסמים. אני חושב שאם יש כאן משהו בתוך הדבר הזה. הקירות שנפלו מוקמים איכשהו אזרחים חכמים. ולעיר אין ראשית ואין סוף וכל המבואות חסומים. תסתכלו על העבודות ותחשבו על המקום הדחוס הזה, המקום חסום. אלו לא מקומות פתוחים, כלומר לכאורה הכל פתוח, אבל גם הכל סוגר. המקום היחידי אולי שינה זה הרחובות עצמם. כלומר, בתוך הרחובות האלו שיש בהם איזה סוג של נהר, משהו שיש בו איזה זרימה, אבל הכל דוחס, הכל כמעט כאילו קורס לתוך עצמו. אולי גם איזה משהו בקשר לאותה אש שהיא מדברת עליה יעל. וכאן הפרק האחרון שאני מגיע אליו שהוא כותב ואני מקדיש אותו, לא אני מקדיש כמובן אולי דוד אבידן. וידיך שרות מן הקיר כמו מלמול של אזוב ירקרק, ועיניך פוחות כמו פנינים של זכוכית על צוואר הברק. רק ראשך העייף צר צף
באור העמוק, ורק פיך שרק. עכשיו, כשאני חושב על דוד אבידן, כתב את השיר הזה ב-1952. המקום הזה של בעצם לבוא ולכתוב לפני יותר, כמעט 60 שנה, אפשר לומר, אני חושב, לא? 60 שנה. 61 שנה, שיר שיש בו איזושהי אקטואליה, ואני בא ומחבר את זה לציור של רענן, כשאני חושב על עצי הזית שלו, על המקום הזה שאתה מדבר באמת, על העץ, על החולף ועל הנצחי, שאתה לוקח את העניין של הקוצים ועצי הזית, את זה מול זה, כלומר, את הקוצים שהם ברי חלוף, שיש בהם את העונתיות שלהם ואת העצי הזית, שגם בתוך עצי הזית, באופן שהוא מצייר אותם, הוא מצייר אותם כמו פרוטרטים. הוא גם במידה מסוימת מחלץ אותם מהאנונימיות שלהם. כי הרי מה זה, עצי זית נמצאים באיזשהו מרחב, ואף אחד לא מסתכל עליהם, כבר מסתכלים עליהם, אבל... ופתאום, בבידוד שלהם, הם במרכז, הם כמו איזה סוג של מונליזה מקומית כזאת. יכול להיות שכאן קורה משהו שאני יכול לומר לך, רענן, דווקא מתוך הפשטות הזאת, דווקא מתוך גובה העיניים הזה, דווקא מתוך השוליים האלו, אתה אולי כאן יוצר את הנשגב. זה הדבר הממריא, זה הדבר שבעיניי נושא את הכל. כלומר, היכולת של העבודה שלך, של הציור שלך, לבוא ולאתגר את מי שצופה, ובעצם לבוא ולעבור אחרי הפרטיטורה הזאת, אחרי המקומות האלו, נותנת לי לחשוב שהעשייה שלך, האומנותית, לא מנותקת מכל ההוויה שלך. יכול להיות מהשדות של ססה, יכול להיות מהמקום הצנוע שאתה רואה את החיים, יכול להיות במקום של הפשטות, ועל יחד עם הכל, המקום שלא מבטל, המקום שמאוד נחרץ. כלומר, יש בתוך כל העבודות האלו, מצד אחד, משהו שהוא לכאורם באמת נדיב ציורית, אבל גם מאוד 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 תובעני כלפי הצופה. הוא לא מאפשר לצופה שום נקודת מילוט. אין נקודת מילוט. הכל כאן מנוסח ומהודק בצורה מאוד מאוד חזקה. אבל כשעוברים מעבודה לעבודה, כשעוברים גם מנושא לנושא, התחושה היא שבעצם נוצר כאן מערך עשיר ובעיניי רב קסם, שלא רק מוביל אותי לבוא ולהסתכל על הציורים האלו ולהגיד אוי איזה ציור יפה, יותר טוב או יותר פחות, האסטרטגיה שהוא נוקט, הנאיביות לכאורה, הציור המאוד מאוד לכאורה פשוט, הוא גם חתרני. אני חושב שיש כאן איזה סוג של חתרנות במידה לא קטנה, וברגע שהיא גם פתאום מצטברת, אתה רואה שממשפט למשפט מתחיל להיווצר כאן איזשהו עולם שאגרת אותו בתוכך, ופתאום עכשיו שאני רואה אותו בפעם הראשונה את ה-37 ציורים האלו ביחד, ואני יודע שיש לך עוד כמות כפולה כזאת בבית, אני אומר, על ההיסטור יפעת, כאילו, מה להכיל ככה בבית? כמות כזאת של אנרגיות, איפה אפשר לשמור את כל הדבר הזה? אבל אני מאמין בכוחות שלך, זה אומר לא מעט עלייך, אין שום ספק, עזר כנגדו, שאני דיברתי בתחילת הדברים שלי על רענן, אש המודברת וכפפות של היגיון, יכול להיות שאתה עם הכפפות. אז תודה רבה לכם. וזהו מממש. אל ספר על רענן. רענן הוא בן קיבוץ עם ידיים טובות. בתור בחור צעיר הוא עבד עם הפרות באמבל, הוא מאוד אהב להיות בחוץ. אולי זה הקשר גם לעצי הזית ולקוצים שמופיעים בציורים. הוא עובד בחשמליה, הוא לא צייר. דווקא הוא הולך לתחום של הלחנה. הוא למד בתל חי עם עודד זהבי הלחנה, ואפילו קיבל פרס של קרן שרת, נדמה לי, שהדפיסו יצירה שלו.
שעד כמה שאני יודעת לא הגיע לתזמורת, אבל הודפסה, והלך לתחום של המוזיקה, והציור פרץ פתאום, ממש מדהים. התחיל לצייר בתל אביב, בפלורנטין, באין תנאים שהוא גר בהם, לא למד, לא הלך לאקדמיה ולא למד בשום בית ספר לציור, ופשוט יצאו דברים מדהימים וממשיכים לצאת, ואנחנו מאוד מאוד מקווים שעוד יהיו הרבה, מאוד גאים בו, מאוד שמחים. רנן, מאוד נהננו מהתערוכה שלך, בייחוד מהרצאת ההסבר של משה, שפתחה לנו את העיניים וגם את הפרספקטיבה. אבל יש שאלה אחת מאוד פשוטה, איך מגיע בן קיבוץ שעבד בחשמליה, איך הוא מגיע, וגם במתאים, איך הוא מגיע לאומנויות? זה פשוט מאוד, אתה מקשיב למשהו שנוגע בך ואתה רוצה לעשות ככה, ואז אתה מנסה להתעמק במוזיקה ומנסה ללמוד מוזיקה. ואותו דבר לגבי ציור, אתה רואה ציורים של אומנים אחרים שפתאום פוקחים לך את העיניים ואתה אומר, אני גם רוצה. אז אתה מנסה ומנסה ועוד פעם מנסה, ובסוף יוצא משהו. זה כבר לטעם הקהל אם זה טוב או לא טוב, אבל כן, זה איזושהי תשוקה בעיקר, הייתי אומר, ליצור ולגלות עולמות חדשים. זאת אומרת, גם למוזיקה קלאסית הגעתי בגיל מאוד מאוחר, בגיל שנות ה-20 שלי. עד אז לא ידעתי מי זה בטהובן, מוצרט, חוץ מהשמות, לא התעמקתי אף פעם ביצירות שלהם, ופתאום זה התגלה בפניי עולם מופלא שלם. ואותו דבר גם לציור שהגעתי אליו רק בשנות ה-30, שניסיתי ללמוד אדריכלות והיו לנו שיעורי רישום, ושמתי לב שבשיעורי רישום אנחנו עושים עבודות כל אחד, והמורה מראה את הרישומים שלי בתור איזושהי דוגמה, וזה פתאום פתח לי פתח להבנה של כל הנושא של רישום דרכו ציור. ואז היו כמה תערוכות שראיתי שמאוד נגעו בי, וספרים שהתחלתי לקרוא, ויצירות אומנות של הקלאסיקה, ובעיקר מי שהשפיע עליי ביותר זה, כמו שאפשר לראות, זה ואן גוך ובפיקאסו התקופה המוקדמת. ואז התחלתי פשוט לנסות בעצמי לבטא את עצמי דרך הציור ואת הדברים שמעניינים אותי, והשילוב של אומנות עם איזושהי גם הבאה ואמירה על המקום והאנשים והאווירה שבה אנחנו חיים. וזהו, בקיצור ובתמצית. טוב, אז תודה רבה ובהצלחה, ויצא לנו עוד איזה ואן גוך אולי. לי עדיין יש שתי אוזניים. אוקיי, תודה רבה.